אהלן, מזמן לא עשיתי לכם הפעלות, לא ביקשתי מכם לעשות דברים. ואני הרי יודע כמה אתם אוהבים לעשות את מה שאני מבקש, ואין לי ספק שכולכם מיד רצים ועושים את זה. אז אמרתי לעצמי, הגיע הזמן לעשות לזה מוניטיזציה. ומה הדרך הכי ישירה לעשות לזה מוניטיזציה? קל מאוד, בואו פשוט נאסוף לי מלא כסף. ואיך בימינו עושים כסף? פותחים פייבוקס מן הסתם. אז בואו ניגש לפייבוקס, נפתח קבוצה, נוסיף כמה חברים, וחיש מהר אני הולך לשחות פה במיליונים. פותחים פייבוקס, מייצרים קבוצה חדשה. מסתבר שיש כמה סוגים, חלקם מסומנים בפלוס, שלא לגמרי ברור מה הוא אומר, אבל זה מרגיש כמו סימון של פיצ'ר פרימיום. איך יודעים שזה באמת מה שזה? מנסים כמובן. אם זה אכן פרימיום, אז אני אקבל איזשהו מסך שיחסום לי את הדרך, יזמין אותי להירשם, ויפרט את כל היתרונות הרבים של התוכנית. אז נלחץ על אחד הפלוסים, ונגלה שם מסך יפה של בחירת סוג הבוקס. כנראה שזה לא היה פרימיום, כי אחרת הייתי כבר נחסם. אבל רגע, מה ההבדל בין כל אלה? כאילו חוץ מהשמות והאייקונים הבאמת מעולים. הרי כשהממשק מחייב אותי לקבל החלטה בלי שום דרך לדלג עליה, אני צריך להבין מה ההשלכות שלה, כי אחרת אין לי איך להחליט. אם אני אתחייב עכשיו על חופשה חלומית בטימבוקטו, ואחר כך החליט לשים את הכסף הזה על הבת מצווה של האחיינית, האם עדיין נוכל לעשות את זה, או שזהו, אני חייב ללכת ולהוציא ויזה למאלי? האם לבחירת החובה הזאת יש איזושהי השפעה על המשך התהליך? זה לא ממש ברור, אבל אולי אם נלחץ על זה, אז נקבל קצת יותר מידע, ואז נוכל להחליט. אז אני לוחץ ואני לא מקבל מידע, אבל אני כן מקבל את התשובה לשאלה הקודמת. זה אכן פיצ'ר פרימיום, ואני בכלל לא יכול להמשיך. אבל העיקר שהשקענו זמן בלבחור בין הטיסה לחלל לבין תשלום ארנונה. זה היה תהליך פסיכולוגי חשוב של הכרת העצמי וגיבוש סדר עדיפויות אישי. דרך אחרת להשקיע את הזמן הזה, הייתה ללכת ולראות את ההרצאה המפורסמת של ברי שוורץ על פרדוקס הבחירה, שמזכירה לנו שככל שיש מולנו יותר אפשרויות, כך זה מתסכל אותנו יותר ומקטין את הסיכוי שנבצע בחירה כלשהי. כל שכן כשהבדלים בין הבחירות לא ברורים, קל וחומר כשאין בפועל שום הבדל בכלל, ועל אחת כמה וכמה כשאין לי שום סיבה לבחור מלכתחילה. בתור איש UX אני חושד שיש מאחורי זה סיבות שיווקיות. תראו את כל הדברים הנהדרים שאפשר לעשות עם המוצר שלנו. וגם שזו הדרך שלהם לאסוף סטטיסטיקות של הסיבות לפתיחת הבוקס. אבל בתור יוזר זה ממש לא מעניין אותי. אני פשוט רוצה לפתוח קבוצה במינימום מאמץ. אז אנחנו חוזרים למסך בחירת הבוקס. אגב, אם נלך לבוקס המשותף, נגיע שוב למסך מאוד דומה. אבל אנחנו רוצים את האופציה הלא פרימיום, הבוקס הרגיל. גם כאן מצפה לנו מסך הבחירה חסרת המשמעות, וכאן נבחר אחד ונתקדם מעלה. ניתן לזה שם ונתחיל לצרף אנשי קשר. אנחנו רואים כאן למעלה תיבת חיפוש ולמטה את אנשי הקשר שלי. סליחה, הם קצת מטושטשים, הם לא ישנו טוב בלילה. זה מנגנון פילטור סטנדרטי שמוכר לכולנו, ותוצאות מסוננות בלייב בזמן שמקלידים, פשוט ונוח. אז אני רוצה להוסיף את משה. אני מחפש אותו והוא לא נמצא. אז אני מחפש את דוד, וגם הוא לא נמצא. אז אני מחפש את אורי, וגם הוא איננו. אם עליתם על הבעיה כבר בפעם הראשונה, אז אתם משמעותית יותר מהירי תפיסה ממני. כי לי לקח לא מעט זמן להבין שכל החבר'ה האלה לא נעלמו לי פתאום מהטלפון, אלא הם פשוט מסתתרים מאחורי המקלדת. כמו שאומרים בטוקבקים, גיבור גדול מסתתר מאחורי המקלדת. ובעיקרון, זו לא הפעם הראשונה שאני מחזיק טלפון ביד, והייתי אמור להתרגל כבר לזה שהמקלדת עולה ומסתירה דברים. אז איך זה שזה היה כל כך מבלבל? כרגיל, זה בגלל המודל המנטלי. אנחנו רגילים לפילטור הזה במובייל, ואנחנו רגילים כן לראות תוצאות מתפלטרות לנגד עינינו בזמן ההקלדה. זה קורה באפליקציית אנשי הקשר, בוואטסאפ, בטלגרם, ודי בכל אפליקציה סבירה. זה קורה גם בביט, המתחרה הישירה של פייבוקס, וזה קורה אפילו בפייבוקס עצמה. אם נשתמש במקלדת קצת פחות גדולה, נגלה שכן אפשר לראות תוצאות גם מעליה, ליתר דיוק תוצאה אחת במקרה הזה. אם נמצא איזושהי מקלדת ממש רזה, אז אולי נראה שורה וחצי או שתי שורות. כך שהם משתמשים בדיוק באותו מנגנון כמו כולם, ואין פה שום פאול או איזושהי טעות UX דרמטית. מה, כן יש פה? הנה, תסתכלו, זה ממש פה. אוויר, מלא אוויר. שמתם לב עד כמה הכל פה גדול ואוורירי? השוליים נדיבים, המרווחים מרווחים, והווייט ספייס אכן ווייט ומאוד ספיישס. פונט ענקי בתיבת החיפוש, מעודד לפעולה, בולט, כיפי, נעים לעין. כפתורים ענקיים למטה, שיהיה לנו אי של יציבות בחיים. וכל הדברים הנהדרים האלה, פיקסל ביי פיקסל, לאט דוחקים החוצה את הדבר הכי חשוב במסך הזה. המטרה שלשמה התכנסנו, אנשי הקשר. אגב, זאת מחלה מאוד נפוצה. כשיש אלמנטים סטטיים שהגודל שלהם לא משתנה, אז דואגים להקצות להם מספיק מקום. וכשיש אלמנט דינמי, אז נורא קל להמשיך לתת בו ביס ועוד ביס ועוד ביס עד שהוא נעלם. העוקבים הוותיקים אולי זוכרים שפעם פרסמתי על זה אפילו סיפור ילדים. והנה, במסך העברה של פייבוקס עצמה,
שבו אין את שני הכפתורים למטה, זה עובד הרבה יותר טוב. ארכיאולוג ה-UX שבי מניח שזה היה המסך המקורי, וכשהיה צריך לעשות את מסך הקבוצה, אמרו, נתלבש עליו, רק נוסיף לו שני כפתורים, מה כבר יקרה. בשלב הזה, הרבה אנשים יגידו, סבבה, אז נגלח כמה פיקסלים מפה ומשם, נוודא שתמיד יש שורה שמציצה מאחורי מקלדת, ובזאת פתרנו את הבעיה, נכון? על זה כל הדרמה, 10 פיקסלים. והתשובה היא ממש לא. העניין עם האינטואיטיביות הוא לא הבעיה העיקרית כאן, כי בסוף אנשים מוצאים, וברגע שמצאת פעם אחת, אתה יודע איפה זה נמצא. הבעיה היא שאנחנו רוצים להוסיף ידנית 3 עד 5 אנשים בקבוצה קטנה, ונגיד 20-30 בקבוצה גדולה. אנחנו נצטרך לרקוד את ריקוד המקלדת הזה על כל אדם ואדם. להקליד, לסגור, לבחור. להקליד, לסגור, לבחור. ככה 10-20 פעם ברצף. אם במקרה היה לנו מזל ויש כמה אנשים עם שמות קרובים, אז אולי נוכל לסמן אותם יחד ולהרוויח כמה קיפולי מקלדת כאלה. זאת בניגוד ללייאאוט שיש בו מספיק מקום ל3 עד 5 תוצאות מעל למקלדת, אפשר פשוט לעבוד בלי לשים לב אליה וגם לגלול בנוחות במידת הצורך, כמו שאנחנו רגילים בדרך כלל. מבחינתי, כל שורה נוספת שנחשפת בטבלה הזאת, שחוסכת את הצורך להקליד עוד אות נוספת בפילטור או להוריד את המקלדת, מוסיפה לי עוד 10 נקודות לחוויית המשתמש. על פניו, הלחיצה הזאת של הורדת המקלדת היא עניין זניח לגמרי שאנחנו עושים על אוטומט בלי לשים לב אליו בכלל. זה נכון לפעם אחת, אולי לפעמיים. אבל ברגע שמדובר בפלואו קטן וחזרתי שעושים מלא פעמים ברצף, כל נקודות החיכוך הכי קטנות מצטברות במהירות והופכות את החוויה לבלתי נסבלת ומתסכלת ברמה קיצונית. ומכיוון שאני לא רוצה שאתם תקבלו חוויה מתסכלת, אני אחזור לברי שוורץ. אני אחסוך מכם בחירות מיותרות ויציע לכם רק אפשרות אחת. תלחצו עכשיו על לייק וסאבסקרייב.